היום בתפריט יש פילה אמנון עם רוטב מרוקאי גרגירי חומוס, יש סופריטו של בשר ותפוח אדמה. משנים ב400 חיילים. לפני כשבועיים, אסיף למעשה הקים המיזם. למיזם הזה קוראים תורנות שף, מסעדת שטח. המסעדות זקוקות לעבודה, הלוחמים זקוקים לאוכל טוב. החלטנו להקים מיזם שמחבר בעצם בין כל הצרכים והמוטיבציות האלה. אנחנו למעשה מזמינים את המסעדות בישראל. אומרים לה, בואו אלינו למטבח מרכזי, אנחנו נשלם לכם על העבודה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להכין תפריט מעולה. אנחנו נגייס את התרומות מארצות הברית, מאירופה, מאנשים יקרים. נדאג לכם לפרנסה, רק תבואו תבשלו, ועל הדרך גם תתפרנסו, ובעיקר החיילים שלנו ייהנו מכל הטוב הזה. המיזם הזה פועל בעצם מול מסעדות בכל הארץ. נרשמו מאילת אתמול, עד כרגע הכי צפוני שהגענו זה קרקור. היוזמה הזו קודם כל מאפשרת לעובדים שלי ולי למלא חלל כלכלי שכרגע אין לנו אותו בעצם. אנחנו מהשמיני לעשירי לא עובדים, ופתאום מגיע פרויקט כזה שהוא מבורך וזה נותן להם את האוויר הזה. החיילים שמקבלים מאיתנו את הארוחות האלה זה גדודים של לוחמים באופן טבעי, זה הרוב. עושים להם שולחן, קצת תחושה של גן אירועים, כאילו הגיע לחתונה, והם נורא מעריכים את העובדה שחושבים עליהם בעורף.